יש מאמר מאוד מעניין בזוהר, שלכאורה הוא פותח הרבה דברים, ואם השם ירצה אנחנו רואים, אולי נזכה, שנבין לאן פנינו מועדות. הזוהר הקדוש מתאר דו שיח מאוד מאוד עמוק, בין רבי שמעון בר יוחאי לאליהו הנביא, על הגלות האחרונה. וכאן הזוהר מתאר בתחילת המאמר, את הקושי שהיה בעולמות העליונים, בתחילת הגלות. ואז הוא עובר לסוף של הגלות, שזו התקופה שלנו. בכה רבי שמעון ואמר, ואי דגלותא יתמשך, אוי שהגלות נמשכת כל כך. ומה אני אחי למזבלה לה, מי יכול לסבול אותה? אמר לה, מי זה אמר לה? אליהו הנביא. עכשיו זה דו שיח בין רבי שמעון לאליהו הנביא, כל המאמר. אמר לה אליהו הנביא, רבי, רבי. אילו אבית ידע כמה עיר תורה ובלבולה, אבל קודשה ברוך הוא בכל ורקיד. אילו היית יודע כמה ערבוב ובלבול עשה הקדוש ברוך הוא בכל הרקיעים כשנחרב את המקדש השני. פתח הקדוש ברוך הוא בהספד ואמר, בניי אהובי מעי. גידלתי אתכם, נשאתי אתכם כאב הנושא את בניו. לימדתי אתכם את יראתי. השלטתי אתכם על כל אומות העולם. וזה באמת היה כך. 10 מלכים הלכו בכיפה, מתוכם 7 יהודים. חטאתם לפניי בכמה עוונות, ועברתי עליכם ומחלתי לכם. לפי שבנים יקרים אהובים אתם לפניי, בניי יקרא ל4 אורחות העולם, הכוונה 4 מלכים שממונים על 4 אורחות העולם, ואני אשביע אותם בשבילכם, שישמרו עליכם, שלא תיעלמו, שלא ימחקו. ואז השכינה טוענת טענה גדולה. אז מה? אולי תשכח אותנו חס ושלום שם בגלות. אז נשבע לה הקדוש ברוך הוא להקים אותה ולגאול את עם ישראל ולהוציא אותה מן הגלות. עכשיו אני רוצה לפרש מרבי שמעון בר יוחאי את כל מה שיקרה בסוף הגלות. לסוף יום היה, עכשיו הגענו לסוף. מה יקרה עכשיו בסוף? בסוף הזמן שלנו. כפום שעתה דיומא, כפי השעה של היום. בעידן דזרח שמשה מן יום השתיתה, בעת שיזרח ויאיר השמש מיום השישי, הכוונה 1000 השישי, עדר רע"ד מן יום השתיתה. בוא נוריד מ-6274 תשכ"ו, אז זה 66, נכון? ואז התעורר קול עצוב במרירות, מה שלא היה כך מיום שנבראו העולמות, ואותו קול יהיה דק בחשאי במרירות ועצבות, קול יורד ועולה, עולה ויורד. מי זה יורד ועולה? כמו הזעקה, נכון? שמעתם הזעקה או לא? אם לא, אתם מוזמנים אלינו, בוא. זה מוזיקת רקע אצלנו, זה לא. נכון? מה זה הזעקה? איך היא בנויה? עולה, יורד, נכון? תראו, זה פלא פלאים. באותה שעה התעורר על העם הקדוש צרות רבות אלו על אלו, מה שקורה עכשיו, בדחק וסגי, בהדוך הקרב, בצפיפות רבה מדי. אתה לא יכול לתכנן שעה קדימה. מי שהתחיל משמחת תורה המבצע הזה, מהיום למחר אני לא יודע לתכנן. כל שעה משתנים 10 דברים. אתה רואה, כל העולם ככה, זה לא אומר לי מחר, עוד שבוע, אני יודע מה יקרה עוד שעה, תגיד עוד שבוע. מי שחי בזירה הוא חי במקום אחר, זה לגמרי מקום אחר. עניינים של חיי אדם והתמודדויות שלא נתפסים. ואתה שואל עד מתי? עד מתי? שאלת השאלות עד מתי? אז בואו נראה עד מתי. אוי. ואז אומר הזוהר, תלת מלכים נשארו. 3 מלכים שישארו ויתערו ב3 רוחות העולם לבוא על עם ישראל. מה פוטין הכריז? עם מי הוא נמצא? עם החמאס, נכון? אז זה הכי פשוט נגד עם ישראל. איראן מה אומר? נגד, נכון? מי הצבוע? אמריקה. והתעוררו ב3 רוחות על עם ישראל, והאומלכא דאבשליט בפום רקיך, אותו שולט בפרח, הצבוע, ישלוט בארגז סגיה, ישלוט בכעס גדול, בזעף ותוקף על עם הקדוש. כל מה מתהפך עלינו. ואז מה? מה יקרה לנו? שום דבר. שום דבר, רק טוב יצא.
רק טוב. ובחודש השלישי, חודש סיוון, 4 ימים לחודש, כלומר, ד' בסיוון. תראו, אני לא אמרתי כלום, אתם רואים כל זוהר, אני קורא לכם בפנים, בתוך זוהר הקדוש. בחודש השלישי, חודש סיוון, ב4 ימים, ד' סיוון, ב9 שעות וחצי, נגיד 2:30, 3:30 בצהריים נגיד. ילכו כל בני הישיבה עם השכינה לקברו של הרועה הנאמן, משה רבנו, כמו שכתוב בכל ביתי נאמנו, ותהיה ותלת קל ינעלה, ותיתן 3 קולות על הקבר. מתי? בשעה שהשמש יאסף עם השקיעה של ד' בסיוון, והשמש יאסף ויפנה מהעולם, ויפתח קברו של משה רבנו. ביום חג השבועות שניתנה בו התורה תעלה השכינה חזרה על ההר ההוא, על הר סיני, ותשמיע 3 קולות, אחד מול אברהם, ואחד מול יצחק, ואחד כנגד יעקב. מכל ההוא כמה רשעים בארץ ימותו ויסתלקו מן העולם, כי יהיה קול מאוד מאוד חזק. לכן צריך עכשיו, כדי לשרוד, להתאפס מאוד חזק בקדושה ובאמונה. למסור נפש על קדושה ועל אמונה, והאמונה זה עיקר העבודה עכשיו. באותו היום יעלו כל תפילות ישראל לפני המלך הקדוש בכל מקום שהם. ברגע אחד, כל התפילות של כל השנים, כל מה שנתקע באוויר בשנייה אחת הכל עולה. כל הדמעות, הצער, השמחה, ההודעה להשם, הכל עולה. אבא הוסיף שאז הקדוש ברוך הוא מנקה את ירושלים וכל החילות שנמצאות שם, כל מיני אומות העולם וכו', ואז מביא את הר כרמל לירושלים, עליו את הר תבור, עליו את הר סיני, ועליו הר המוריה. 4 ערים. כל זה יקרה ביום אחד. וצריך לעשות הכל לזכות להיות אז. וזה עכשיו, זה לא עוד 100 שנה, זה עכשיו. עכשיו, בעזרת השם. מהיום, באותו היום, יתעוררו, יקבלו רשות 10 שבטים. הרי 10 השבטים גלו, ועוד לא חזרו אלינו. היום יש לנו יהודה ובנימין וקצת לוי. 10 השבטים הם נשארו גיבורים וקדושים כמו בזמן המקדש. הם חיים במקום אחר, הם נמצאים אחרי הרי טיבט, אחרי נהר סמבטיון. ואז כולם באים. למה? לנהל מערכה של מלחמה, לערוך מלחמות ל4 רוחות העולם. יחד עם המשיח, שהוא נמשך עליהם למלך, ויקבל את משיכת המלכות על ידי כהן צדק שהוא אליהו הנביא, ו7 רועים נאמנים איתו, שזה אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, דוד. ואז, כיוון שידעו האבות הקדושים שהקדוש ברוך הוא מביא גאולה לעם ישראל, תהיה שמחה מאוד גדולה ביום הזה. בפניה דהיומא, בערב של אותו היום, תחזור השכינה לביתה, ומשיח למקומו, והאבות יחזרו למערה שלהם, ואז השכינה הולכת למשה רבנו 70 יום, ו5 צדיקי אמת יהרגו ביניהם. לדעתי זה כבר קרה, אני יודעתי. היה את רבי אלעזר, ועטרת ראשנו רבי מרדכי אליהו, ואבא, הרבי מלובביץ', והרב עובדיה. 5 החזיקו את הדור במושגים שלהם, ויום אחד יחיל הכל. יום אחד יחיל הכל. אגב, יש דעה בקבלה שאותו יום גם יחיו המתים. פתאום תראה קמים בלי מספר. אני חושב שזה ממש עכשיו, כאילו, כמו שכל הדברים מובילים, כל הנחלים הולכים לים, אבל כמו שהכל מצטרף מכל מיני עניינים, זה ממש מהלך שקורה עכשיו בחורף הזה, דעתי. שנהיה רואים. היה הזדמנות מאוד מאוד חזקה בתשנ"א, ופספסנו. מה? ב-91, אצל הרבי מלובביץ' היה הזדמנות מאוד גדולה, ופספסנו בנ"ב, ויהיה רצון שעכשיו אנחנו לא נפספס. כמו שהכל מוביל, שאנחנו בתוך המהלך, רק צריך שנהיה רואים ולא נפספס. ואז התבהרו הגילולים מן הארץ הקדושה. כל מה שנגד השם יעקר מהעולם.
כל דבר שרמז של נגד השם לא יישאר בארץ. הארץ תתנקה במכה אחת. במכה אחת. ותלת קרבין, 3 מלחמות יעשו בני ישמעאל עם המשיח. עזים. למה כלב נקרא עז? למה כלב נקרא עז? אתם יודעים למה? תשמעו, אריה הולך ביער. כל חיה שתראה אותו, שותקת, מוריד הראש, משתחווה, רובצת. תוריד את הראש, המלך עובר. הכלב עושה, הו, כלומר אני כאן. לא משנה שיקבל עוד רגע בעיטה וימות, אבל העיקר, אני כאן. אגו מסריח. זה ערסות. זה ישמעאל. מעוררים מלחמה מול משיח, לקדושים קבלו בעיטה אחת נוקאוט, אבל לגמרי. והמלחמות האלו יהיו באלף השישי. מתי? 16 יום, ב-16 ימים לחודש השביעי, כלומר זה חול המועד סוכות, לזמן 59 שנים לאלף השישי. עשיתי חשבון פשוט של הדיוט, תשכ"ו. תשכ"ו, נכון? מקודם היינו תשכ"ו, אתם זוכרים? תוסיפו עליו 59. עכשיו, תש"פ. אנחנו עכשיו בתשפ"ד כל המלחמות, סוכות הזה נגמר. ובירח הדבול, חודש חשוון, יפלו שונאי ישראל. וילכו עם ישראל לאחר שיעשה להם הקדוש ברוך הוא כמה ניסים לארץ ישראל בקיבוץ גלויות, במהרה בימינו אמן.